באמת ידעת שזה שיניים? כל מה שקשור לזובי אני מבין בזה. רוני, למה את לא... לא, שאלתי את רפי. רפי מבין הכל. רפי מבין הכל. רפי יודע הכל. ורפי עכשיו בקרוס קונטרול אבל. טלי, את צריכה לראות, ישבתי לידה בשולחן, טלי. מה צריך חילוץ? כמו שהלבורנטית מסתכלת במיקרוסקופ, במעבדה, ככה היא בזה. ממשיכים, שום דבר. טלי, ככה. מה רוצה שם? בווי-פיי? לא בווי-פיי, בפי-וואי. שמעון יש בווי-פיי. כל הזמן אני שואל טלי את כולם, יש ווי-פיי? יש ווי? אבל הגנת טבע. כן, אז הוא עשה לו דאווין עכשיו עם הזבל. טרסות, שימו. טרסות, אתה חולה על הטרסות, חולה. אתם רואים את הטרסות מצד שני של העמק? טרסות לבנות כאלה. זובי 2 פה. זובי 2. זה פרויקט חדש של כפנים ליין, כרמים. אל תפריע לו, עכשיו שימו. בסדר, טלי, הכל רגוע, טלי. תראי שגיאורגיה היא ארץ של יין. פה מנסים להכניס את הגידול הזה גם לאזור הזה. שהוא לא אזור מסורתי של גידול יין, אבל יכול להיות שהוא מתאים. יכול להיות שהכרמים שייכים למחוז של זובי? עוד פעם לא שמעתי אותך. זובי 2. אתה תסביר. זה שייך למחוז של זובי 2? הכרמים, הטרסות של הכרמים, של הזובי. זובי 3. אבל אמרת שלא אומרים באיילה יש זובי. שהאיילה לא אומרת. אבל אמרת שהאיילה לא אומרת זובי. איזה מטומטם אני, כמה יכול להיות מטומטם? אבל הוא זורם, בסדר. הוא זורם. תגיד לו, שבע שנה, בגלל קשר.